בשמיים. או-או-או, איך נפל המים. או-או-או, דג בלי אופניים. או-או-או, אני די מוקסם מעולם משודרג. או-או-או, אני כבר לא יודע. או-או-או, מה עליי אתו להסות? או-או-או, אם לא להשלות ולבדות אשליות. או-או-או, יש עניין מעשי. או-או-או, שהוא קצת יותר מתקבל כאן. או-או-או, אולי לכתוב שיר, אולי לכתוב סיפור. או-או-או, מי כבר לא יודע? או-או-או, מי כבר השתגע? או-או-או, אולי יהיה טוב לעשות אנימציות? או-או-או, משם התקדמתי. או-או-או, משם אפילו שלא ידעתי. או-או-או, את התנסיתי, ראיתי מה יש עוד, והנה אני טוב. או-או-או, לא אחד יודע. או-או-או, יש מי שכבר עבר זאת. או-או-או, מה לא לגלות זה סוד, ולא לכל אחד יש את הכוח לכדי תשומה נכונה למען השגת מטרה. או-או-או, מה שלא בא לי. או-או-או, אולי גם מה שנראה לי. או-או-או, אחד ועוד אחד, לבסוף לפעמים יוצא תוצאה מדהימה. או, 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 אין כמו לשמור. או, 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 לא לשלול הכל. או, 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 לראות מה נכון ומה שטוב להתקדם עם מה שיש עם הגולם. או, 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 לא כל אחד קיבל זאת. או, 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 יש מי שנולד עם זאת. או, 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 וכאשר יש, למה לא? כי זה מה שיש. או-או-או, להשיג את הטוב. או-או-או, להשיג את מה שנכון. או-או-או, אולי זה עבורך, אולי כבר מלידה. או-או-או, אולי הכל ידוע. או-או-או, אבל יש את מה שלא ידוע. או-או-או, מה זה משנה? אני חי בחלוף. או-או-או, לא כל אחד יודע. או-או-או, יש את מי שיכול בכל זאת. או-או-או, למרות מעצורים, אני זורם עם הכל. או-או-או, כי כאשר יש. או-או-או, מה שלא לכל אחד מתקבל לכדי הישג. או-או-או, לפעמים לבוא בסיבוב כאילו לא לפי מה שמקובל עלינו או מה שמובן מעלינו, אין זה משנה ללכת למענך. אם אתה אוהב זאת, אתה נהנה מזאת, אתה משיג עם זאת חיוב, יחד עם זה שאתה לא שומר את זה רק לעצמך, אלא אתה ראשית כל העולמנו הוא ראשית, אני לא יודע, אולי לבסוף, אני זוכר כבר מי שהייתי קטן, חשבתי שאם אתה עושה את מה שחיובי ונכון, ולאו דווקא מה ש... כל השאר חיים, אלא מה שמוסיף, מה שלא, שחוצה את הגבולות, לא מה שהולך וחוזר על עצמו כמובן מאליו כתמול שלשום, אלא משהו חדש, משהו שאתה זה שמביא, לבסוף אתה עולה ברמות, כמו במשחקי תזה. ויש את האנטיתזה, ומי שלא מבין מדובר בערך
מוסר. זה לא אלוקי. זה משהו תכתיבי. משהו אנושי, משהו למען חברה. כי ראשית כל זה אנחנו. למען קיומנו. אנחנו לא קופים, אבל דואגים גם להם. או, מי שלא יודע, או, אולי יכתוב, ויחד עם חשיבה, עם מה שיש ברשותו, אולי במשך הזמן, בהתחשב למה שהיה ויש, מה ששמרת, ואולי יצא לך בשלוף יום אחד שאין לך מה לעשות, ואתה מעוניין למען חיוב להרוויח משהו. יכול, אם בכיוון של היצירה זה לא, אם בכיוון הכתיבה אין לך השראה לכדי, אני למשל בנוגע לציור הייתי מצייר ביני לבין עצמי ככה סתם להעביר את הזמן כבר מאז שהייתי בבית ספר, וכעבור הזמן אני למדתי לעשות בתים כפי שרואים בימינו, עד לאנשים וחפצים, וצריך לנסות, ונכון, לפעמים זה יוצא גרוע ולפעמים טוב לזרוק לפח, אבל כל עוד שזה באמת חסר עתיד, ומה לך אם זה כאן, או, מה שלא מובן כאן, או מה שכבר מובן, או אולי יש עוד או שיביא כיוון חדש להסתכלות מתונה, מה שאומר עם מי שלא הבין כאן, שאו זה אפשרות, זה לא זה וזה, או זה עוד משהו נוסף, ואתה זה שבוחר עם מה אתה הולך. שמח לשתף ממני, יוסי אלף.